איזה הרבה אחד למד עריכת דין. סיים, עורך דין, קיבל את הדיפלומה וזה הכל, אני עורך דין. טוב, הולך לחפש עבודה. מגיע למשרד קטן, מגיע לשם, תגידו לי, אפשר, קוראים לי אחמד, אני סיימתי לימודי עריכת דין. אני יכול להתקבל אצלכם למשרד? אמרו לו, אתה אחמד? כן. סיימת עריכת דין? כן. תשמע, במשרד שלנו אין מקום, תעלה למעלה עוד קומה, יש שם משרד יותר גדול, שם יקבלו אותך. טוב, עולה עוד קומה, שלום, אני אחמד, סיימתי עריכת דין, אני יכול להתקבל לעבודה? אומרים לו, אתה אחמד? כן. סיימת עריכת דין? כן. טוב, אז תעלה למשרד עוד קומה, יש שם משרד יותר גדול, שם יקבלו אותך. טוב, עולה עוד קומה, שלום, אני אחמד, סיימתי עריכת דין, אני רוצה להתקבל לעבודה, יש לכם עבודה בשבילי? אומרים לו, אתה אחמד? כן. סיימת, למדת עריכת דין? כן. תשמע, יש למעלה, בקומה הכי עליונה, את המשרד הכי גדול. לך אליו, תיפגש עם המנהל, הוא יקבל אותך. מגיע למעלה, שלום, אני אחמד, סיימתי לימודי עריכת דין, אני רוצה להתקבל לעבודה. אומר לו המנהל, אתה אחמד? כן. סיימת עריכת דין? כן. בוא איתי. אתה רואה את המשרד הזה שמה? מראה לו משרד עם מחשב, עם שולחן אור, הכל וזה, וזה המשרד שלך. אתה רואה שמה, בוא לחלון, אתה רואה את המכונית שמה למטה? את היגואר שמה למטה? זאתי המכונית שלך. אומר לו, אתה רואה את הלחצן הזה פה על השולחן, אתה לוחץ פה, מגיע אליך קפה, תה, מה שאתה רוצה ישר, עוגות, מה שאתה רוצה ישר. אומר לו, תגיד לי, אתה צוחק עליי? אומר לו, מה אתה רוצה? אתה התחלת. יפה. טוב, אז אם בערבים עסקינן, אז אני מקווה שבית המקדש לא ייבנה על ידי ערבים, כן? אומרים, אין ערבים, אין פיגומים. זאת אומרת שאין בנייה, אבל אנחנו מקווים שבית המקדש לא ייבנה על ידי ערבים. האמת היא שיש מחלוקת גדולה בראשונים, איך בית המקדש ייבנה. האם בית המקדש שלישי ירד מהשמיים, או שיבנה על ידי אדם? אומרים רש"י ותוספות, יש פסוק שאנחנו רואים בשירת הים. מקדש השם כוננו ידיך. מה זה מקדש השם כוננו ידיך? מתי השם בנה בית מקדש? הרי בית מקדש הראשון בנה שלמה. בית מקדש שני בנו עזרא ונחמיה, אחרי זה הורדוס שיפץ אותו. אבל איזה מקדש הקדוש ברוך הוא בנה? אז אומרים, מקדש השם כוננו ידיך, זה בית המקדש השלישי שירד בנוי ומשוכלל מן השמיים. ככה כותבים רש"י ותוספות במסכת סוכה. וגם בזוהר כתוב ככה, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. מה זה אם השם לא יבנה בית? אומר הזוהר הקדוש, בית המקדש הראשון שנבנה על ידי אדם ובית המקדש השני שנבנה על ידי אדם, שניהם נחרבו. בית המקדש השלישי שיבנה על ידי הקדוש ברוך הוא לא יחרב לעולם. כתוב, אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אבל, זה דעה אחת. דעה שנייה זה דעת הרמב"ם. הרמב"ם אומר שבית המקדש השלישי ייבנה על ידי אדם. איך אנחנו יודעים את זה? בגלל שהרמב"ם מונה את אחת ממצוות, מתרי"ג מצוות, לבנות בית הבחירה, לבנות את בית המקדש. והרמב"ם לא אמר, אם אנחנו מצווים לבנות בית המקדש, ודאי שזה לא ירד מהשמיים, ודאי שהמצווה מוטלת עלינו. אז מה אנחנו עושים? כמו מי ההלכה? כמו הרמב"ם? או כמו רש"י ותוספות? בית המקדש ירד מהשמיים? או אנחנו נבנה אותו? מה צריך לעשות? התשובה היא, אפשר לומר, ככה אומר הרבי מלובביץ', הוא אומר שבית המקדש השלישי יהיה משולב משני הדברים ביחד. הוא גם ייבנה על ידי אדם וגם יש סיוע משמיים. יכול להיות, הוא אומר, יכול להיות כל מיני מצבים, יכול להיות מצב שיבנו אותו קומפלט על ידי אדם והקדוש ברוך הוא משרה עליו שכינה וכאילו נותן לו את התוכן הפנימי שלו, וזה כאילו עכשיו נבנה על ידי שמיים. יש אפשרות שנייה שיכול להיות חלק על ידי אדם, חלק בידי שמיים, שילוב כזה. פה אנחנו רואים את החשיבות הזאת של השילוב בין מעשה האדם למעשה הקדוש ברוך הוא. אדם על ידי המעשים שלו ועל ידי, אם המעשים שלו מתחברים למעשה הקדוש ברוך הוא, נבנה בית המקדש. החשיבות הכי גדולה היום, לצערנו אין לנו בית מקדש, ואם תלך לבנות בית המקדש עכשיו, ייתנו לך צו הריסה. השם ישמור. אבל האמת שאנחנו צריכים לבנות את בית המקדש אצלנו בלב. אצלנו בלב. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. המקדש אצלנו בלב זה מקדש של אהבת ישראל, מקדש של שמחה במצוות,
שמחה בתורה. זה הוביל אותנו בעזרת השם שנזכה גם לבנות את בית המקדש ונזכה לסיום שמיים. אמן כן יהיה רצון.